בקשה שהתקבלה ביחצה לסייע בהבאת טלית ותפילין של אבא לילד שכל המשפחה שלו נרצחו, האבא, האמא ושתי האחיות שלו. המבצע היה מורכב, היינו צריכים לחדור לדירה שלו תחת אש בפרק זמן קצר, להגיע, לקחת ולברוח, וכך באמת עשינו. קיבלנו את המשימה, זה היה נראה משהו בלתי אפשרי. האזור עדיין עם פצמרים ועם יריות, אבל אני הבטחתי שאני עושה את המשימה הזאת. בית הראשון כשנכנסים בשער מצד ימין, בית הוא משפחתי, הבית הימני. אומר לי הסמח"ט, אח שלי, יורים פה, על מה אתה מדבר? אמרתי לו, אני הבטחתי שאני מביא לילד הזה את התפילין. הנה תפילין, הנה תפילין, תביאו את שניהם, תביאו את כל התפילין לפה. תביא את השקית. הנה השקית. לאט לאט. תביאו את התפילין לפה. אתה נכנס 6 דקות, מה שהצלחת לקחת, תיקח. עם ישראל חי! מה שלא, אתה עף מפה, יהיה מה שיהיה. ילד שההורים שלו והאחים שלו נרצחו, ומה מעניין אותו תפילין? תביאו לי את התפילין, זה ההמשך שלנו, זה העם שלנו, בשביל זה אני מוכן לעשות הכל. שלום. חיבוק. אני מזדיע לכם פרקט. אנחנו ממשיכים את מה שאתם עשיתם פה בבנדים. שנצליח לשמר את מה שאתם בניתם. בדיוק הדברים האלו, הנקודות האלו, זה נותן לנו את האנרגיה, זה הבטריה, זה מעלה אותנו ל-100% כל פעם מחדש. ושתדע לך שבקשה קטנה שלך יכולה לנצח מלחמה גדולה, כי את הסיפור הזה אנחנו נספר לכל העולם. שילד של אבא מבקש את מה שהביא לו סבא. זה אנחנו, זה העם שלנו.